אנחנו נמצאים כאן בליבה של שכונת סילואן, למי שמעדיף לשכוח, בליבה של שכונה פלסטינית, ועמותת אלעד משתמשת באתר הארכיאולוגי הזה כדי להמשיך בייהוד מזרח ירושלים. ואנחנו כאן היום ונמשיך להיות כאן כדי להגיד לא, לא לייהוד מזרח ירושלים ולא להמשך הכיבוש. לצעוק במגפון, כן? ואתה אומר שלצעוק במגפון במדינת ישראל זה עבירה על החוק, ובגלל זה אתה דורש מבן אדם להוציא תעודת זהות ואתה רוצה לעכב אותו? נכון. את נותנת לי כן או לא? זה מה שאתה אומר? זה העניין? הרסת ג'וויל. אני מוכן לענות על השאלה, אני באמת לא מבינה. מה עשיתי? עמדתי בהפגנה, צעקתי במגפון. משמרת מחאה חוקית. לא הייתה שום בעיה, שום עבירה לא נעברה, אבל אתה אומר שלצעוק במגפון זאת עבירה. כן, כרגע אני פעם רביעית מבקש ממך תעודת זהות. למה? אני באמת מנסה להבין, אני שואלת אותך. אני אזרח תמיד. אולי סינזנה. אני פעם אחרונה. מבקש ממך תעודת זהות, אם לא אני אאלץ לעכב אותך. תאלץ לעכב אותי בגלל שאני לא מוכנה לתת לך תעודת זהות שאין לך זכות לבקש ממנה. יש לי זכות. על פי חוק אני שוטר. אתה שוטר אז אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה. 71 קצת פרובוקציה היא לא מספיק פרובוקציה, אבל בסדר. אני מבקשת תסביר לי באמת, אני שואלת. אני לא אתן לך שום הסבר, אמרתי לך אני רוצה תעודת זהות, ופה אני מפסיק. לא שלומי. מה עשית? מה לא חוקי במה שעשיתי? מה? איפה העבירה? זאת העבירה, זאת העבירה. זאת העבירה. נכון, של איכות הסביבה. אני אתן לך תעודה מזהה. תודה רבה. אני חושבת, פשוט, באמת, זה מביך. זה מביך. אתה יכול לחזור על זה? אני ביקשתי שתתקן. באיזה סמכות? מי אתה? בוא נכתוב. אני אדבר איתה, תעזוב. אתה רוצה? רגע, צידה שנייה. בואי שנייה רגע. רגע. ממי המשטרה מקבלת פקודות כאן? אתה פקח של רשות הטבע והגנים? סליחה? יש לו סמכות. יש לו סמכות. אתה לא אמור לשמור על הניקיון, על שקיות ניילון שאנשים זורקים, זה מה שאתה עושה בתור פקח שמורת הטבע? תתבייש. אביתר כהן, ראש המחוז של רשות הטבע והגנים, הוא עומד מאחורי זה. הוא ביקש מהפקח כנראה. ירושלים, הרמוקה בכניסה לאתר עיר נביא.